שלום לך, שמי תדמור, אני עכשיו על כביש 65 מצומת מעמי לכיוון אום אל פחם, לכיוון עפולה. רכב מסחרי מסוג פולקסווגן לבן גדול חצה את הכביש בין הנתיבים מצד לצד על האי תנועה ונוסע כרגע לכיוון אום אל פחם. השתולל, לא ברור לי מה הסיפור שלו, אבל פשוט לפני צומת מעמי עלה על האי תנועה, עבר מנתיב לנתיב, פשוט על האי תנועה, משהו, וגם השתולל בכביש, נעלם. זה כאילו, לא, זה רכב מסחרי לבן, נראה לי כמו פולקסווגן או